הצגה סינדרלה ב-49 שקלים בלבד. בקנייה ב100 שקלים ממוצרי החנות. רק בסניפי שופרסל. שלום רב לכם, הערב במשאל חם, האם יש עתיד עם יאיר לפיד? נערך אותו כאן באולפן לראיון מיוחד. איתנו גם סקרים עדכניים ובמרכזם האפשרות שמשה כחלון ירוץ... הידיים שלי זה לא בא עם הספר. יחד עם הפרשנים שלנו ננסה לעשות סדר במפה הפוליטית. נמשיך לעדכן גם הערב על הקרבות הפוליטיים המתנהלים ברשתות החברתיות. משאל חם הערב מיד לאחר החדשות וקול בוטה. בראבו, כל הכבוד! שלך. אם רק תספיק לקחת הכל בדקה. דקה שכבר התחילה. מזמן. רק 42? רק 50. הולך כניסה. תראה ירדש, קח קורסה מפנקת שלא ישבר לך אגב. תלך בכיף. מה אתה יושב? לך קח ג'נסקי. לא תיקח. אידיוט, הוא יכול את הספר. תפתח את הספר. היא רוצה אבל לאכול פה. משפחות מנותקות מחשמל, בבתיהן ותורים מחוץ לתחנות הדלק. ניו יורק רחוקה מלהתאושש מהסופה סנדי, ובכל זאת חזרה חלק מהתחבורה הציבורית וחזרו גם הקמפיינים לבחירות. הדיווח של שליחנו, אהרון ברנע. 3 ימים אחרי שסנדי, הסופה המפלצתית, תקטע בחוף המזרחי, מנסים לחזור לשגרה בעיקר בניו יורק, למרות שחלק גדול מהעיר עדיין שרוי בחשכה. אומנם יש עדיין תורים ארוכים לאוטובוסים בעיר הגדולה, שבינתיים עדיין הנסיעה בהם היא בחינם. הרכבת התחתית בצפון העיר חוזרת לנסוע על הפסים. I walked about 5 miles in total yesterday to and from work.